במקומות אחרים. זהו לא כינוס אקדמי, זהו כינוס גזעני של הימין הקיצוני. כל מי שהגיע לכאן היום הגיע אולי בטעות לכינוס של הימין הקיצוני. אל תמשיכו לשבת בכנס הזה. זה לא כנס של אנשים שאוהדי זכויות אדם, זה כנס של גזענים, זה כנס של אנשים שרוצים למחוק את האוכלוסייה הפלסטינית מסילואן, זה כנס של אנשים ששונאים והמשטרה תומכת בהם. למה? אחורה. אל תלך. אוקיי, אז תלך בבקשה לרב. בסדר? את בסדר? למה אתם עומדים בשקט? נעים לכם לראות? בואו נרד מפה. תרדו. שום בושה, אין קדושה בכבושה. שום בושה, אין קדושה בכבושה. אין לכם שום בושה, אין קדושה בכבושה. איך שיש? אפשר לקפוץ את זה. זה כנס של גזענים! אז תתפוס אותי. אין קדושה בכבושה. אין לכם שום בושה, אין קדושה בכבושה. מה סגור? מה זה? איך ידע? שמה? אני מפחדת. שומע עם גופי. שמה? תיזהרי. מה, אתה הולך לתפוס אותה? קובי, אתה שם לי רגל? לא, אם את קופת אותה, מחייצים את תקיפה. אם את רוקפת אותי, את קופת אותה לי? אין את מה לקחת אותי. רצוני להודות יושב ראש הוועדה המדעית של הכנסת, פרופסור רוני רייק, שהתמנה זה עתה לראש המועצה הארצית. הבא בתור. לצד החידושים והשאלות, אני שמח לבשר על מספר חידושים בתחום ההוצאה לאור.